נשים שמגיעות אליי לטיפול בעור הפנים שלהם, בדרך כלל זה נשים שסובלות מפיגמנטציה, מצלקות פוסט-אקנה, מאקנה, מבעיות שיש להם בכל הפנים. אחרי שלקוחה שולחת לי תמונות וסרטונים, אני נותנת לה אבחון מדויק של העור שלה, ושולחת לה ערכה שמותאמת לה באופן אישי עד הבית, ואנחנו עוברות לתהליך של מעקב. ברגע שהמוצרים מגיעים, אנחנו פותחות ביחד את הערכה, רואים מה יש בערכה ומתחילה להסביר שלב שלב, שלב המריחה, שלב המוצרים הפעילים. אם בתחילת התהליך הם היו סקפטיות לתהליך שאפשר לעשות מרחוק, ואפשר להבחן מרחוק, ואפשר לפתור בעיות מרחוק, אז ברגע שמגיעים לתוצאה המקסימלית, הלקוחות כל כך שמחות ומאושרות כמבינות שהן לא צריכות ללכת כל הזמן לקוסמטיקאית. רוב הלקוחות שמגיעות אליי מבחוני העור זה לקוחות שפיזית לא יכולות להגיע אליי, שהן גרות מאוד רחוק ממני, שזה שעתיים נסיעה לפעמים. לקוחות בעצם מופתעות שאפשר לפתור בעיות מרחוק.